שלום. אני רוצה כמיטב המסורת לפתוח בהפרחה לדברים של הדוברת שקדמה לי. אז הנה הדברים שהייתי רוצה שתשימו לב אליהם כאשר אתם צופים בשידורי אקטואליה בטלוויזיה. קודם כל להבחין בין דעה לעובדה. דעות כמו נחיריים יש לכל אחד. עובדות זה כבר סיפור אחר. כן, אני עידנתי את הדימוי. ישנם כ-40 אנשים בעולם ללא נחיריים. האחרונה שבהן, טסה אבנס, נולדה לפני כשנתיים ועברה ניתוח השד יודע, כאילו, השתלת נחיריים, לא ברור. באוגוסט 2014, שזה לפני ממש כמה חודשים. בקיצור, גם לינוי בר גפן שקרה לנו במצח נחושה. תוך כדי. אבל אם לינוי עדיין פה, וכמובן, אוקיי, אני תכף אגיד את זה, היא כבר הלכה, אבל אם היא הייתה עדיין פה, היא הייתה גאה בכך שעשיתי בדיוק מה שהיא רצתה לעשות, נכון? בדקתי את העובדות, הצלבתי מקורות, לא האמנתי סתם למישהו שאמר פה משהו על הבמה שלכולם יש נחיריים, בדקתי בעצמי, והנה עכשיו אני יודע יותר טוב. עכשיו, ניתן לראות שלינוי בר גפן לא נשארה, מה שמביא אותי לנושא הבא. האם אתם זוכרים מי האדם הקודם שלא נשאר לשמוע את ההפרחה שלי לדבריו? נכון מאוד, עורך דין רונאל פישר. עכשיו, אני לא יודע מי מכם מעורה בחדשות, אבל עובדה היא שעורך דין רונאל פישר נעצר השנה בחשד למתן שוחד לקציני משטרה. האם יש קשר בין הדברים? לא יודע. אבל תשאלו את המורים שלכם, מה זה קורלציה, ותשאלו אותם מה זה סיבתיות, ואז תשאלו אותם מה הקשר בין השניים, ואז אם הם לא יודעים תחפשו לבד, ואז תנסו להבין האם יש קשר סיבתי בין העובדה שבן אדם יורד עליי ולא נשאר לריבטל שלי, לבין העובדה שהוא מוצא את עצמו אחר כך במעצר. אז אם יש משהו שלמדנו מ4 שנות התוכנית הזו, היא קודם כל לא להתעסק איתי. שנית, לא יכולתי שלא לשים לב, אני לא יודע אם אתם מודעים לכך, אבל בזמן שאתם יושבים פה ובפייסבוק או משהו, אז מאות אלפי אנשים, מינוס המילה אלפי, צבעו על השערים בחוץ ורצו להיכנס, כי כולם רוצים להיות חלק מטקס הפתיחה של תוכנית הדיבייט תשע"ה, ומשום שלא היה מקום, נאלצנו להעביר אותם לאולם אחר, שם הם צופים בנו בשניות אלה בשידור חי, אני לא צוחק. לכן, שלום החברים באולם השני. אוקיי. ראשית, אנחנו אוהבים אתכם. פלוס מינוס. שנית, לפני שנעבור לדיבייט שהבטחתי, אני מקיים עוד הבטחה שהבטחתי לכם, מדוע אין להם מקום פה? האם יש קשר בין העובדה שלהם אין מקום באולם הזה, ובין העובדה שבאולם הזה ישובים כרגע ממש מלא ילדים קטנים, שלא ברור לי באיזו כיתה הם ומניין הגיעו? איתרתי לפחות ילד אחד בגיל גן, קבוצה של ילדים שנדמה לי שהם בכיתה ג' ד', שם באזור הכללי ההוא, אוקיי, אני רואה שם שהקבוצה של הילדים לכאורה בכיתה ג' ד' צוחקת, מה שרומז לי שיש אמת בדבריי. חבר'ה, יש מבחן מאוד פשוט לבדוק את זה. מה זה שברים? אוקיי, אף אחד לא יודע. בקיצור, מה שקרה זה שחבורה של ילדים ראתה שיש אוטובוס שיוצא מבית ספר, התפלחה פנימה, תפסה מקומות, ועכשיו אנשים צדיקים וצדיקות יושבים שם באולם השני, הם רואים אותנו שחר? לפחות הם רואים אותנו, בסדר. אז אלה החבר'ה שיושבים במקומות שלכם, תפסו אותם אחרי זה שהם יוצאים מהאולם,
אנחנו לא אחראים למה שקורה פה אחרי 1, בסדר גמור. מילה אחת ברצינות ונעבור לדיבייט. קלטתי את סוף ההרצאה של לינוי והיא אמרה הרבה מאוד דברים חשובים בעיניי. אני רוצה להגיד לכם עוד דבר אחד. אני יודע שאתם חושבים שאתם בתוכנית הדיבייט בראש ובראשונה כדי לצאת מדי פעם מבית ספר, פעם בשנה לבוא לראות את החבר'ה פה עושים שואו על הבמה, ואיזה שואו זה, לראות את רונל פישר וכל מיני דברים כאלה. והנה היום למדנו דבר חדש על אפים. יש עוד סיבה טובה להיות בתוכנית הדיבייט, ואני רוצה להגיד אותה בצורה הכי פחות חנונית שאני יכול. הגעתי לארץ לפני שבוע מלוס אנג'לס, אני נמצא שם בחודשים האחרונים, בין השאר אני מסייע במאמצי הקהילה היהודית והישראלית מול התנועות שלא כל כך אוהבות יהודים וישראלים. האם זה בהכרח דבר טוב מה שאמרתי עכשיו? האם זה טוב שאני מסייע? אולי אני רק עושה נזק? אנשים באוניברסיטאות ברחבי אירופה וארצות הברית רואים בחור עם כיפה, בחורה עם חצאית ארוכה, אנשים עם שרשרת של מגן דוד לצווארם. העובדה הזו לבדה מספיקה להם כדי להטיח בהם דברים החל מיהודון, דרך רוצחי ילדים, כובשים וכו', ועד יריקות ואפילו מכות. וזה לא מצב סימפטי בלשון המעטה. ואני מבלה שם בארצות הברית, ואני נלחם ככל יכולתי וכמיטב יכולתי בסיטואציה הזו. ואז אני חוזר לארץ, ומה אני רואה לדעתכם? מישהו יכול לנחש? סליחה? אני רואה אנשים בני עמי לכאורה, שעצם העובדה שאדם לובש כפיה, או חיג'אב, או אין לו מגן דוד על הצוואר, זה מספיק בשביל להטיח בהם רוצחים, מחבלים, ובואכה יריקות ומכות. ואני שואל אתכם שאלה מאוד מאוד פשוטה, החברים שנמצאים פה בקהל כרגע. מה ההבדל בין אותו אדם שרואה ערבי או ערבייה ומטיח בהם מחבלים, לבין אותו אדם שרואה יהודי או יהודייה ומטיח בהם כובשים או רוצחים? התשובה הנכונה, מה שמעתי שם? המוצא. אוקיי, זו תשובה נכונה, אני אתן את התשובה אפילו יותר, את יודעת מה, שתי התשובות לא סותרות זו את זו. התשובה היא שאין הבדל מהותי. יש הבדלים במוצא, יש הבדלים במבטא, יש הבדלים לפעמים בשפה, אין הבדל מהותי, זה אותו אדם. אותו אדם שמסוגל לראות גבר או אישה אחרים שהוא לא יודע מי הם, שהוא לא יודע מה האישיות שלהם, שהוא לא יודע מניין באו, שהוא לא יודע מה הם נסיבות חייהם, שהוא לא יודע מה עובר להם בראש, שהוא לא יודע מה הם עשו בחיים, ורק בגלל איך שהם נראים, או רק בגלל איך שהם קוראים להם, או רק בגלל השרשרת שיש להם על הצוואר, או רק בגלל פריט לבוש שהם לובשים, להחליט שהם רוצחים או מחבלים או whatever, האדם הזה הוא אותו אדם. הוא אדם בלי שכל, הוא אדם שלא טרח ללמוד משהו מההיסטוריה, הוא אדם שלא מבין מה היהודים עברו באלפי שנים בגולה, הוא אדם שלא מבין מה הוא עצמו עושה עכשיו במדינת היהודים ובעם שאמור להיות אור לגויים. ואחת הסיבות שאנחנו מלמדים דיבייט, ואגב, אני מקווה שמאוד מאוד מאוד מובן לכם שאין שום קשר בעולם בין מה שאני אומר עכשיו לפוליטיקה. אין פה אף אחד באולם שמסוגל בשלב זה לנחש את הדעה הפוליטית שלי או למי הצבעתי. אין פה אף אחד שיכול לטעון שמאל, ימין. חבר'ה, זה לא, אסור לי להגיד מילים כאלה כזה, זה לא מילה כלשהי קשור, בסדר? כל אחד יכניס פה את המילה שהוא מעוניין בה. זה לא קשור. ימני לא שווה שונא ערבים, שמאלני לא שווה בוגד, שני הדברים לא שווים טיפש, ערבי לא שווה מחבל ויהודי לא שווה רוצח. אני הייתי ב-2007 באליפות העולם לבתי ספר בקוריאה. אחד הצלמים בתחרות השתכר והתחיל לקלל קללות אנטישמיות את הנבחרת הישראלית. עוד לפני שמישהו בנבחרת שלנו, לפני שמישהו במשלחת שלנו בכלל הבין מה קורה, היה מישהו שהסתער עליו. אתם יודעים איך קראו לבחור שהסתער עליו? קראו לו מוסטפא סעיד, עיראקי שייצג את נבחרת ווילס. אני ישבתי עם, אין פה בעצם, תכף אני אתייחס אליהם, יש פה 5 ילדים וילדות בקהל שייצגו השנה את ישראל באליפות העולם בתאילנד. אף אחד מהם לא היה, עוד שנייה.
אף אחד מהם, הם כולם מאוד צעירים, אף אחד מהם לא היה לפני 4 שנים כשהיינו באליפות העולם לבתי ספר בקטר. קטר, מדינה ערבית במפרץ הפרסי, שבדרך כלל ישראלים לא מבקרים בה. כשאנחנו באנו לשם, האנשים שם חשבו שיהודים זה משהו שיש לו קרניים וכולם רוצחי ילדים. וכשיצאנו משם אמרו, אנחנו ממש מתנצלים, לא ידענו שאתם כל כך נחמדים, שטפו לנו את המוח. והקטע הוא שלי בנבחרת היו ילדים שחשבו שכל ערבי באשר הוא אויב שלהם, ואמרו לי, וואלה, הם ממש נחמדים. ומה שאני מבקש מכם, ואנחנו עוברים לדיבייט, אנחנו מלמדים דיבייט בין השאר בשביל ללמד אתכם לחשוב, בין השאר בשביל ללמד אתכם לדבר, בין השאר בשביל להוציא אתכם מבית ספר, לא אכחיש. אבל אחת המטרות החשובות, אני יודע, זה חשוב, בגלל זה אני גם מדבר כל כך הרבה, אני יודע, יש לי מטרה שלא תחזרו ללמוד היום. אבל אחד הדברים החשובים, חבר'ה, זה לזכור שיש צד שני לכל ויכוח, וגם אם אתם צודקים, ויכול להיות שאתם צודקים, עדיין יש צד שני שחושב שהוא צודק, לפעמים יש צדק כלשהו בדעה שלו ובטיעונים שלו. וגם אם אין, גם אם הצד השני טועה, זה לא אומר שהוא אויב. ויש אנשים שהם אויבים, יש אנשים שרוצים להרוג אותנו, יש אנשים שרוצים להרוג יהודים ויש אנשים שרוצים להרוג ערבים. אבל זה לא כולם. ובוודאי ובוודאי שאנחנו לא יודעים מי אלה על שום הלבוש שלהם או על שום הכיפה שלהם או על שום החצאית או על שום החיג'אב. וכל אדם ששופט אדם אחר מבלי להכיר אותו, מבצע בדיוק את אותו חטא שביצעו כלפי העם היהודי ב2000 שנות גולה. ואין שום קשר בין מה שאני אומר עכשיו לדעה פוליטית, זה היגיון צרוף וזה מוסר בסיסי. ואם אתם יוצאים מתוכנית הדיבייט הזאת עם דבר אחד, צאו ממנה עם זה.